סיפר אברך, היה אצלו, זה 4 שנים אין לו ילדים. זה לא מלחיץ כל כך, אבל זה צער, עדיין, די, הרב. נכנס לשמה שלו, אמר לו, אני רוצה ילדים מהרב, אני רוצה שהרב יבטיח לי, אבל. אמר לו, השמה, שתראה, אתה לא ראשון פה, בעזרת השם יהיה לך, אתה גם לא אחרון. הרב לא מבטיח. הרב מברך. רוצה ברכות? כן. לא להגיד לרב, לא לבקש מהרב להבטיח, אני מבקש. זה מצער את הרב? תבקש, הרב תברך אותי, זה כן. מסכים? אמר לו כן, מסכים. אני חושב שבלב הוא לא הסכים, בפה הוא הסכים. נכנס לשם, שלום עליכם כבוד הרב, שלום עליכם, מנשק לו את היד. ואומר לרב, הרב אני הבטחתי לאשתי, אני לא חוסך בלי הבטחה מהרב. השמש תופס אותו. אמר לו, הרב יבטיח לי. השמש קצת, אני אמרתי לך, הרב הוא לא מתייחס לשמש. אני מבין אותו. הוא יודע שהוא הגיע למקור. זה איש שאם הוא אומר כן, זה כן. לא תעשה הכל? הרב תבטיח לי. אמר לו, הרב, מחילה סידי, אני לא יכול להבטיח. אמר לו, הרב, אני יכול לחזור לאשתי והרב לא יבטיח. מה אני אגיד לה? 4 שנים מכירות, בוא תראה איזה שקט בבית. לחץ את הרב, לחץ את הרב. הרב יבטיח, הרב יבטיח. הרב אמר, תביאו ערק. הביאו ערק, ישבו איתו כמה אנשים. אמר, תחלקו להם, תחלקו לכולם. זה היה בדיוק לפני ט"ו בשבט. הנה בדיוק עכשיו אנחנו עומדים, משתבח שמו. לפני ט"ו בשבט זה היה. תברכו שהכל. תברכו שהכל. הרב אמר, אני מברך שהכל. תענו ברכו ברוך שמו ואמן בכוונה. הרב ברך שהכל, ברכו וברוך שמו אמרו ואמן בכוונה, אמר להם, אני מבטיח שבעזרת השם השנה יהיו לו בנים זכרים, ככה הוא אמר. השמש הזדעזע. הרב קודם כל בחיים לא מבטיח. הרב הבטיח, דבר שני הוא אמר, בנים זכרים, זה לא אחד. והדבר השלישי, הוא אמר השנה, הוא עשה חשבון, אנחנו חודש שבט. השנה זה לא יכול להיות. עוד 7 חודשים זה ראש השנה. שתק. זה אברך לא עשה את החשבונות של השמש. חזר לאשתו, אמר לה, את רוצה לשמוע הבשורה? הרב הבטיח. הוא הבטיח השנה, הוא הוציא בפה בנים זכרים. אפילו השמש הזדעזע שהרב אמר, אני מבטיח. שמע דורון. אני אגיד לך משהו עכשיו, וזה לא נגמר שם, אבל שמע טוב. האישה הזאת מתעברת אחרי 4 שנים, והיא יולדת בחודש 7, ערב ראש השנה. שמע טוב, תאומים. שמע, זה לא נגמר פה. חודש ועת, חודש ועת, אין בעיה. הרב אמר כן, זה כן. אני לא יודע אפילו אם הרב חשבן באותה שעה, אני אומר לכם, אני לא יודע אם הרב חשבן שמה? שזה חודש ועת, אני לא יודע. אבל הצדיק אמר, יהיה פה ילדים? 7 חודשים, יהיה פה ילדים. האברך הזה חוזר לרב אחרי ראש השנה בעשרת ימי תשובה, אומר לו, הרב, אני רוצה לבשר אותך. יש לנו תאומים, נולדו בחודש 7, לא פגיעה, לא שום דבר. תודה רבה הרב. נשק לו את היד. אחרי 4 שנים, האברך הזה חוזר עוד פעם. אמר לו השמש, עכשיו מה אתה רוצה אתה? אמר לו, 4 שנים מהברכה של הרב, אין עוד פעם ילדים. אמר לו, אבל לא תבקש שיבטיח. אמר לו, ירחם השם, ירחם השם. נכנס אצל הרב. הרב ראה אותו, הרב חייך. אמר לו, 4 שנים, אין ילדים. בעזרת השם, יהיו לך בנים זכרים. הרב צחק. אמר לו, למה הרב אומר לי בנים זכרים? זה עוד פעם תאומים? אמר לו הרב, אשתך יכולה להביא רק תאומים, היא לא יכולה להביא אחד. נקלטה, עוד זוג תאומים הביאה. זה נשמע כאילו אני מספר סיפור על רבי שמעון בר יוחאי לפני 2000 שנה. זה עכשיו היה! זה בדור שלנו. אתה תיסע אליו יום 4, אתה תבקש? על הדברים האלה יהיה לו רשות לתת לך.
הוא אהב אותך, גם אם הוא היה פה, הוא היה אוהב אותך כמו שהוא אוהב אותך עכשיו. זה משהו שלא היה בעולם. אוהב את ישראל בכל מאודו.